שלום, אני לירון וזאת סול. והיום אנחנו נלמד אתכם לרדת לגשר, ישר לגשר, אבל יש כמה שלבים. נתחיל מהשלב הראשון. אוקיי, אז השלב הראשון הוא, אנחנו שמים פה את הידיים, מתכופפים אחורה, הולכים ככה וככה, יורדים על הברכיים וקמנו, אוקיי? השלב השני, למי שהצליח את זה, וזה קל לו מאוד, זה לעשות ככה. מתכופפים. ולמי שזה קל, מוזמן להרים רגל, אוקיי? היא עשה את זה. יכול להתחיל ללמוד פגעת. תראו. שפגאט, שלב ראשון. תקשיב, אז אנחנו מתכופפים, שמים את הידיים, הולכים כמה שיותר, יש כאלה שאפילו מגיעים רק לכך. לנסות. אז השלב הראשון הוא לעשות כוכב, אוקיי? זה לצד אחד. השלב השני זה לשבת, וכוכב לצד השני. מי שיכול לעשות את זה הכי למטה, אוקיי? שהוא יכול. נגיד יש כאלה שעושים ככה, אז אפשר אפילו לעבור לשפגאט. תודה לכם על העזרה. אז אנחנו היינו לירון וסול, ועוד דבר, כדי לדעת לעשות שפגאט ולרדת ישר לגשר, חייבים גמישות, וגם צריך להתאמן כמה שנים, או אפשר אפילו בשעה אפילו לדעת. האמת שאני התאמנתי על זה חודש, אני כבר אומרת לכם, אז תתאמנו יפה. אז כמו שסול עשתה חודש, אז צריך הרבה גמישות, וזהו, יאללה ביי.